להגיע לאחדות פירושו שאתה לא יודע להבדיל. אתה לא יודע, נכון, אומרים לך, תעבוד פה כי זה יותר טוב, ואתה לא מבין למה אתה צריך לעבוד פה, כי מבחינתך כל מקום הוא טוב. או אחד, לא משנה, לא טוב דווקא, אתה לא מבין בכלל מה השאלה. אני בא להגיד, וגם מה שאני אומר עכשיו זה לא נכון, כי אתה גם יודע וגם לא יודע. אוקיי. מה שאני בא להגיד, שלהבין שהכל אחד, אפשר להגיד, הוא הבין שזה אחד, אבל אם אתה מבין שזה אחד, אתה כבר לא מבין שום דבר. אם אתה באמת מבין שזה וזה אחד, אז מה הבנת? לא הבנת שום דבר, כאילו, כי אין מה להבין. להבין שזה אחד. להבין משהו, אז יש משהו נוסף. אז אם יש משהו נוסף, אז לא הבנת את האחד. אז עדיין אתה מבדיל בינו לבין הנוסף, אז אתה לא באחד. להבין שהכל אחד, הכוונה היא שאתה לא מבדיל, בוא נעשה את זה לשאלה. אם אתה לא מסוגל להבדיל בין שום דבר לשום דבר, זה נקרא שהבנת שכל אחד. יש מצב שהתודעה שלך, השכל הולך עד הסוף, והוא לא רואה שום הבדל. אתה מבין? תסביר. דוגמה, נגיד אתה לא רוצה להיות חולה סרטן, ואז אתה מתחיל להפעיל את השכל. למה אני לא רוצה להיות חולה סרטן? ואז אתה מפעיל, עד שאתה מגיע למצב. אתה לא מבדיל אפילו בין חולי סרטן, אפילו לא רק שאתה לא מבין לטוב ורד, אפילו לא מבדיל בין חולי סרטן ללא חולי סרטן, אפילו לא מבדיל בין סרטן לסרטן. שבהם מראה שאומרים לך, יש סרטן, אין סרטן, אותו דבר, אתה לא רואה את ההבדל. אבל האחדות היותר גדולה זה שאתה לא מבדיל ועדיין כן יש שינוי. עוד יותר גדול. זה שלב. כן, לא, אבל אני רוצה להסביר, אני אבל מנסה להסביר שאפשר להגדיר, את האחדות כשיא הנפרדות. אפשר להגדיר אותה כשיא האחדות. אפשר להגיד שאני מוכר נפרדות. אני נותן לך דבר שהוא נפרד מכל מה שאתה מכיר. אתה מכיר את החשיבה הזאת, אני אביא לך חשיבה שהיא נפרדת מכל הדברים. אני רוצה להפריד אותך ממה שאתה בטוח בו. אתה הכי בטוח שיש בהם זה אחד, אני מוכר לך נפרדות. נפרדות שקוראים לה יש בהם זה לא אחד. אני גם מוכר נפרדות. אני מוכר לך נפרדות שאומרת שיש בין זה אחד ויש בין זה לא אחד. זה גם נפרדות, כי זה גם הגדרה בסוף. גם המחויב הוא מוגדר. הוא אפשרי בעצם, אתה מבין? גם המחויב הוא צורה, כי הוא לא ההפך. אתה יכול להגיד, לא, הוא מוכר לי אחדות. אני אומר שיש בין זה נפרד, ואני אומר שזה שונה מהאחד, אז הוא אומר לי שזה אחד. עכשיו אפשר להגיד שאני מוכר נפרדות. זאת אומרת, אפשר להגיד שאתה מבין שהכל אחד, אפשר להגיד שאתה לא מבין שזה, אפשר להגיד שאתה לא מבין שזה נפרד. אתה אומר שהמחויב הוא גם כן, מה אומרת? אפשרי. אבל זה אני לא אבין אף פעם אם אני לא אהיה אחווה את המחויב. מבחינתי זה כאילו לדבר סינית, שאתה אומר לי. לא, אתה יודע. למה? אני יכול להבין, אבל זה לא... מה זה אומר בכלל? מה אתה רוצה לחוות בזה? לא יודע אם אתה אומר, אתה אומר לי מחויב, אז המחויב. אתה עוד לא מבין מה זה המחויב. אם הייתי מבין לגמרי מה זה המחויב, לא הייתה שאלה, אולי. אולי. בסדר, חשבתי שאתה לא מבין למה המחויב הוא אפשרי. לא, כן. אתה מבין שגם דבר שנגיד שהוא לא שום דבר, גם הוא רק אופציה, כי יכול להיות לתקן משהו. כל עוד אתה יכול לגדר אותו, אז בסדר, גמרנו. אפשר להפוך אותו, כאילו. טוב, בוא נתחיל מההתחלה. מה שאלת בהתחלה? שאלת מה זה האחד הזה, מה זה לחזור לאחד? מה הבנת? הדימוי של זה זה שהכל שווה, שאין הבדל בין דבר לדבר, ואין הבדל בין האין הבדל לבין היש הבדל. כן, כי אם לא, זה קורה מזה אחדות שקרית. אוקיי. אבל חוץ מזה כאילו, אוקיי, ו... זהו, מה ו? אין ו. מה ו? לא. לא הבנתי. לא, בסדר, אין הבדל, אבל איך אין הבדל? יש הבדל. לא, אז אתה יכול לשאול איך לחזור לאחד. כן. איך להגיע לזה, אז איך להגיע לאחד? ביום יום, כמו שאמרנו קודם. לא, אתה שואל, אתה אומר, אבל איך אני אגיע לאחד? איך אני אגיע לזה? אם תרצה, או איך אני אבין שזה אחד. אבל לא רוצה, רק איך אני אבין שזה אחד. קודם כל אני אומר, אם אני ארצה להגיע לזה, אני לא ממש יודע לאן אני הולך. למה? אז בוא נוכל איפה אתה הולך למצב שבו לא תבדיל בין אני ללא אני. בין חולה ללא חולה. זה לא רק זה. בין אני חסר ביטחון לבעל ביטחון. לא, אני כבר שמעתי לא יכול לדעות מה אני עושה.
יכול להיות, יכול להיות. שהוא גם זה וגם יפוך. גם זה, זה מה שאני אומר. סדר, סדר, אז זה עוד יותר. עוד יותר, אז תהיה בתוכך גם את האין הבדל וגם את היש הבדל בו זמנית. כאילו, תדמיין שאין הבדל, עכשיו תדמיין שאין הבדל בין אין הבדל ליש הבדל. חוויה מיקסית כאילו אותי, שכזה קצת... נכון, כן, זה אחדות. אוקיי. אין שמה, אין שמה הפכים. איך אתה יכול, דוגמה, להגיד לי דוגמה, שאלתי אותה, אני רוצה ככה שאתה גם איזה. איך אני יודע שבן אדם שהוא חולה סרטן, אין הבדל בין חולה סרטן לבין לא חולה סרטן? סתם דוגמה. בוא נדבר על חולה סרטן. יאללה. יש הבדל לחולה סרטן או לא, כל האנשים מגיעו לך שכן, נגיד, בסדר? אני החולה, לא משנה, בין X ל-Y, יש להם. לא, בוא נדבר על החולה סרטן. אוקיי, חולה סרטן. עכשיו, למה, אם הייתי מוחק לך את כל מה שאתה יודע, והייתי מלמד לך רק שתי מילים, חולה סרטן, לא חולה סרטן. אוקיי. היית חושב שחולה סרטן פחות טוב מחולה סרטן? שחולה סרטן פחות טוב מלא חולה סרטן? לא יודע, אותו דבר. אם אין לך שום מידע על זה ושום מידע על זה. נכון. זאת אומרת שכשאתה אומר להיות חולה סרטן זה רע, זה לא בגלל שהוא חולה סרטן, בגלל דברים אחרים שקורים מסביב. בגלל המידע, המשמעות של זה. בגלל המשמעות של זה, יפה. זאת אומרת, להיות חולה סרטן זה רע רק בגלל המשמעות שיש לזה. זאת אומרת שאם אנחנו נפרק את המשמעות של שאר הדברים שמסביב, גם אין בעיה בחוזה שהוא חולה סרטן. נכון. מה הבעיה בזה שהוא חולה סרטן? נגיד שהוא סובל כאבים, פלוס הוא יחיה פחות. נכון. אז זאת אומרת שאם נפרק את המיתוס של היחיה יותר או פחות, ונפרק את העניין של הכאבים, אז אין בעיה בחולה סרטן. נכון. נכון? אז הבנת איך מגיעים לזה? כי המשמעות שאתה... אתה עושה הפרדה בין שני דברים, בגלל שלזה יש הרבה משמעות, לזה יש הרבה משמעות, אבל אם נפרק את המשמעות שבו, את המשמעות שפה, אז אני אבדל ביניהם. מה את אומרת? מה את מבינה? אני מבינה שצריך, כדי להגיע להבנה הזו, שאין הבדל בין חולה לבריא, להמשיך ביום יום להיצמד לאמת. לא, זה איך, אבל רגע, אבל איך להבין שאין הבדל בין חולה לבריא? במה זה תלוי? במשמעות שנותנים לדברים, בין היתר. אם אני נותנת משמעות למחלה ומשמעות לבריאות. ומה זה עוד תלוי? מה זאת אומרת בין היתר? משהו מסוים או יותר משמעותי. מה זאת אומרת בין היתר? מה זה עוד תלוי? זה תלוי רק בזה, לא? במשמעות שנותנים, בהבנה שיש. כן, ההבנה יוצרת את המשמעות. אבל אני מבינה שיש משמעות, ואז אני מפרקת את המשמעות. אני מפשיטה בעצם את הדברים, את המשמעויות שאני נותנת, את ה... אתה הולך לשורש של כל המשמעויות, אתה מגיע לשום דבר, אם אתה מגיע לשום דבר, אז יפרקו לך כל המשמעויות. אז אין הבדל. איך אתה מגיע לשום דבר? כל דבר שאתה חושב שהוא יותר טוב, אתה שואל למה הוא יותר טוב. אולי הוא לא יותר טוב. לא, למה הוא יותר טוב. תראה, אתה דוגמה שאלת אותה, תוכיח לי שזה שונה. נכון? אני הייתי אומר שזה אחד. אני הייתי אומר לך, תוכיח לי שזה שונה. למה אני צריך להוכיח? תוכיח אתה. אתה אומר, זה טוב, זה רע. מי סובל מזה? אתה. אז תוכיח, אז אתה, זאת אומרת, מי חובת ההוכחה? עליי. עליך, כי אתה זה שיוצר את הרע. עכשיו, זה... לא, יש בזה שכל גדול. אני יודע, מה שאתה אומר זה כאילו אני אומר לעצמי, כאילו לשם מה ש... מישהו אומר לך אתה חייב לי כסף. זה כאילו בראש שלי עכשיו. מישהו אומר לך אתה חייב לי כסף. מה אתה אומר לו? אתה אומר, הוא אומר לך תוכיח לי שאתה לא חייב לי. עוד פעם, סליחה. מישהו אומר לך אתה חייב לי כסף, אז מה אתה אומר? אז אתה אומר לו, אני לא חייב לך. אז הוא אומר, תוכיח שאתה לא חייב לי. כן. מה זאת אומרת? תוכיח שאני חייב לך, נכון? נכון? עכשיו הבן אדם אומר, תראה, אני אומר שזה טוב וזה רע. אז מה הוא, אתה אומר, לא נכון. אז הוא אומר לך, תוכיח שזה לא זה טוב וזה רע. סליחה, תוכיח שזה טוב וזה רע, למה אני צריך להוכל לך? תוכיח אתה. הוא דופק אותך, ואתה אומר, טוב, רגע, מי אמר, אולי הוא צודק? הפוך, שהוא הוכיח שהוא צודק, למה אני צריך להוכיח? למה אני צריך להוכיח שזה אחד? אני לא באתי בתלונה, אני חושב שזה אחד טוב לי. אתה אומר שזה נפרד, תוכיח שזה נפרד. ואתה לא תצליח להוכיח שזה נפרד, זה כל הקטע. אין שום דרך להוכיח שמשהו שונה ממשהו. אין דרך. אם תצליח עד הסוף, כל דבר אולי ההפך, אולי ההפך, לא תצליח להוכיח שום דבר. מה את מבינה? מה שאמרתי עכשיו, על מי חובת ההוכחה? חובת ההוכחה על זה שחושב שיש נפרדות, ועל זה שחושב שמשהו אחד הוא טוב ומשהו אחד הוא רע. למה חובת ההוכחה? לא, בדימוי, נגיד בינם עם הכסף. בדימוי. תני את הדוגמה, כי אנשים לא קולטים את זה. נגיד בן אדם אומר לך, את חייבת כסף. מי צריך להוכיח? זה שאומר שאני חייבת לו כסף. נכון. למה, נגיד, למה, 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 מה, אני צריכה להוכיח שאני לא חייבת לך? תוכיח שאני חייבת לך.
נכון? עכשיו מישהו בא אלייך ואומר לך, את יודעת, זה רע. שוכח לי שזה רע, אני חושב שזה לא רע ולא טוב. נכון, זאת אומרת חובת ההוכחה היא על ההוא שעושה את ההפרדה. כן. אבל איך הוא עובד עליך? הוא לא אומר לך, אתה יודע, זה רע להמלל אותך. הוא אומר לך, אתה יודע, זה טוב, זה טוב, זה טוב. אתה אומר, אה, נכון, זה טוב, זה טוב. אז הוא אומר לך, אתה יודע, אבל זה רע. מה הבנת אתה? את הבנת את הקטע? הנפרדות לא אומרת לך, תקשיב, בוא אני אמלל אותך, בוא אני אגיד לך שזה רע וידפוק את החיים. הוא אומר לך, לא. תהנה פה, ותראה איזה יפה, ותראה איזה מוצלח אתה, ויש לך כישורים, ויש לך יכולות, ויש זה, וזה. עד שאתה מתרגל, אתה אומר, כן, איזה כיף לי, איזה טוב לי, איזה זה, ואתה מתרגל, אז אתה כאילו כבר נמצא באמונה, ואז הוא אומר לך, אתה יודע, אבל זה רע, וזה, זה, זה, זה. האמונה כבר ידיעה, מבחינתך. מה, אז אתה כבר מבחינתך, אתה אומר, רגע, אולי אתה כאילו כבר אומר, רגע, מי אמר שזה אחד? זה כי האמנת לו, מלכתחילה. מה הבנת? שבעולם מלמדים אותנו... לא מלמדים אותנו, זה בן אדם מלמד את עצמו. בן אדם, כן, זה השכל של הבן אדם, שזה טוב וזה טוב, הוא משתכנע שהוא כבר טוב ומיוחד ועוד דברים טובים. ולכן הוא עושה את ההפרדה שבאים ומראים לו משהו רע. ואז שמנסים ללמד אותו שזה בכלל אחד, הוא לא מצליח להשתחרר מהחיזה שלו. אז הוא לוקח את נטל האחריות על עצמו. אני אסביר את זה, זה מאוד פשוט, תקשיבו. עכשיו מישהו אומר לך שאתה חייב לו כסף. אומר לך, אתה חייב לי כסף. סתם מישהו זר אומר, אתה חייב לי כסף. הוא לא מכיר אותך. אומר לך, אתה חייב לי, אתה אומר לו לא. אז הוא אומר לך, תוכיח שאתה לא חייב לי, אתה אומר לו, תוכיח אתה שאני חייב לך, נכון? יפה. עכשיו בא, עכשיו בן אדם הזה הוא מתוחכם. זה בדיוק כמו שיש תרגילי פישינג באינטרנט. פישינג נמד, שכאילו אומרים לך איזה משהו שכאילו מתאים לך, ואז גונבים לך את הזהות. כאילו באים לעזור לך, שכחת את הסיסמה, אנחנו נעזור לך, נחדש לך את הסיסמה, אז גונבים לך את הסיסמה ונדפקת. לא סתכל. מישהו עכשיו נגיד רוצה להוציא לך כסף, מה הוא עושה? הוא בא לך, אומר לך, אתה יודע, אני חייב לך כסף. וואלה, אתה חייב לי כסף? כן, קח 100 שקל. אוקיי, תודה. אתה מתווכח איתו, אם עכשיו מישהו אומר, אני חייב לך כסף, קח 100 שקל. אתה לא מתווכח איתו, אתה אומר, אוקיי, חייב לך. נכון? עכשיו, למחרת הוא בא אליך, אומר... לא בהכרח, יכול לשאול אותו... לא, אבל אתה לא תתווכח איתו. אתה אומר לו, טוב, אם אתה מתעקש, בסדר, אין בעיה, אין בעיה. אתה אומר שאתה חייב לי, בסדר, אני יודע, אולי שכחתי. אולי נראיתי לו ואני לא זוכר. מה אני יודע, אומר שהוא חייב לי. בסדר, תן לי את הכסף, נתן לך. למחרת הוא בא אומר לך, אתה יודע, אני חייב לך עוד 100 שקל. טוב, אתה מתרגל. אז פתאום הוא בא, אתה אומר, הוא אומר לך, אתה יודע, נסיתי את החישובים, גיליתי, אתה חייב לי 100,000 שקל. תבין, עכשיו זה כבר אחרת. כי אם מישהו בא לך ברחוב ואומר ראשון, אומר לך, אתה חייב לי 100,000 שקל. סליחה? מי מכיר אותך? תוכיח. אבל שהוא כל יום הרגיל אותך עוד, נתן לך 100, עוד 100, עוד 100, עוד 100, משך 100 פעם, נתן לך 10,000. אם 100 פעם הרגיל אותך, אומר, אני חייב לך, תסמוך עליי, אתה שומע? סמוך עליי, אני אומר לך שאני חייב לך, אני חייב לך, סמוך עליי, אני חייב לך, אני חייב לך, סמוך עליי, סמוך עליי. וואלה,